שלום לכולם, היום אנחנו ביום מאוד מאוד מיוחד, יום מידת היסוד שבתפארת. אמנם השנה יום העצמאות דחוי, אבל במקור יום העצמאות אמור להיות ביום של מידת היסוד שבתפארת. מה זה יסוד? יסוד זה קיבוץ גלויות. יסוד, התפקיד שלו, כמו שאמרנו, זה לקשר, זה לחבר, זה לאסוף, זה לקבץ, כמו שאמרנו, חומר יסוד. היסוד הוא מקשר, הוא מקבץ. מה זה התפארת? היסוד שבתפארת. מה זה אומר יסוד שבתפארת? מידת התפארת, מידת הרחמים, כמו שאמרנו, זה אומר שאנחנו מצליחים לראות איך מתוך הרע צומח טוב. ממש הסתכלות נבואית שכזו. מידת היסוד שבתפארת, זה אומר איך אנחנו עכשיו מצליחים לקבץ את כל הכוחות שלנו, את כל כוחות החיים שלנו, בשביל ההסתכלות הזאת. איך אנחנו לוקחים את כל המידות שלנו, את כל הטוב שבנו, את כל החסרונות שבנו, את כל הרע שבנו, ומצליחים לקבץ את כל הכוחות האלה לכדי אותה תכלית נבואית של חיבור הרע אל הטוב. ולמה דווקא ביום הזה ניתנה לנו מדינת ישראל? ביום כל כך מיוחד, יום היסוד שבתפארת. חז"ל אומרים שאווירה בארץ ישראל מחכימו. מה זאת אומרת מחכימו? האוויר של ארץ ישראל זה לא רק האוויר הפיזי, זה המהות של עם ישראל שנמצא על אדמתו. רק שם עם ישראל יכול להופיע את הכישרון הפנימי שלו. ומה הכישרון הפנימי של עם ישראל? נבואה. רק בארץ ישראל יכולה לשרות נבואה. תחשבו איזה כישרון מטורף זה נבואה. לדעת מה יקרה בעתיד, לדעת איך מתוך הרע יצמח טוב. ושימו לב, דווקא ביום הזה, של היסוד שבתפארת, שהוא לקחת את כל כוחות החיים. אפשר גם לומר את כל הכוחות שיש בכל עם ישראל, זה לא רק מידות פרטיות, זה מידות שיש בכל עם ישראל. לקחת את כל הכוחות שיש בעם ישראל, וליצור מהם בסופו של דבר ראייה נבואית, איך כל הרע הזה יוביל לטוב. איך כל הפירוד הגדול בין החרדים לבין החילונים, לבין הציונות הדתית, לבין החסידים, לבין המסורתיים, הכל ביחד, יוביל בסופו של דבר, יתחבר ביחד, יהיה יסוד, קישור, חיבור, שמתוכו כל הרע הזה יוביל לטוב. זה היסוד שבתפארת, וזאת תכונת הנבואה של ארץ ישראל שניתנת לנו דווקא ביום הזה, יום היסוד שבתפארת, יום העצמאות של מדינת ישראל.